אז הנה התחלתי, הקלטתי את עצמי קודם פעם אחת במצלמת וויבקאם. איזה קטע? אחד המגניבים. אז כאילו, הופ, נפס חזרה. אחד המגניבים באמת. בקיצור, שנייה, אני סוגר רגע את הזה, כדי שלא יראו מאיזה בית אני יוצא ומי... ולאן אני הולך, ואז ככה לא יוכלו לאתר את הבית, כי זה מה שאני עושה, אני בן אדם שחושב קדימה. בקיצור, אז עשיתי לעצמי כמה סרטונים של... הנה אני, לא יודע אם רואים אותי. עשיתי לעצמי כמה סרטונים של... זה עדיין יהיה סגור עד שאני ארגיש שזה בטוח לחשוף את הזה, את הבית. טוב, זה די בטוח עכשיו. בקיצור, אז עשיתי סרטונים במצלמת וויבקאם ואמרתי, אוקיי, ואז רציתי להטעין את עצמי, להטעין את האייפוד, אבל האייפוד לא יכולתי להטעין אותו, ואז אני יוצא ואני כבר פה ואני אומר, וואי, איזה מגניב ללכת בחוץ וככה בארצות הברית, וזה נורא מגניב והכל פה יפה וממש פסיכודלי לפעמים, כי כל בית, וחשבתי, איזה מגניב, כאילו, מה הייתי יכול לצלם את זה? רגע, אני יכול לצלם את זה כי יש לי מצלמה. אז רציתי הביתה ולקחתי אותה. אוקיי, מה שרציתי לחלוק זה איך שהדברים פה נראים. רגע, אני הולך לשביל נחמד ואז פתאום יש עץ אחד ובית וזה כל כך יפה, ובצד השני יש עוד אחד כזה, ואז משנים פאזה. זה היה בית נחמד כזה עם גינה והכל, יש פה איזה עגלה, אז משנים למראה שונה לגמרי. כזה בית וכזה בית וכזה בית, כל מיני סוגים שונים של בתים. ומה שהמסקנה שהגיעה לי לראש כשאני רואה את כל כמה מסודר פה, שמו הכל וממש אסתטי כזה ונחמד, הגעתי למסקנה שבארצות הברית הקטע הוא מה הקטע? יש להם המון כסף, המון! כאילו, יותר ממה שאנחנו חולמים לעצמם שיהיה לנו. זה כמו שיש להם את הכמויות היומיומיות שאנשים אצלנו זוכים בלוט. בואו לא נגזים, זה לא בגלל שיש להם יותר כסף, זה הסיבה שיש להם יותר כסף, כי הם וואלה, עשייה שלמה, תרבות שלמה על סמך הרעיון הזה של הכסף, של הלמכור. אז אנחנו לא יכולים לשפוט אותם ולהגיד שהם מייניקים, הם רוצים רק כסף וכל ה... איך קוראים להם? כל מה שבזייס גייס נאמר, שאמריקאים ככה ופה וזה ושם והכל, וזה הכל ניסיון של לשלוט ופסיכי, פסיכי, פסיכי. כן, ברור! זה התרבות שלהם, זה הטבע שלהם, נכון? אי אפשר באמת להיות אתנוצנטרים ולשפוט תרבות אחת לפי מדדים וערכים של תרבות אחרת. אבל זה לא תרבות אחת, זה שתי זרמים בתרבות שמנסים להשפיע אחד על השני. קיצור, תראו את העץ הזה. אני אומר, החיים שלהם טובים, והם עוד מתלוננים שהחיים שלהם גרועים, ושקשה להם, ומחפשים מלחמות בצד השני של העולם. ו... מרגישים את זה, מרגישים את זה על האנשים, זה הגישה הזאת של אני יודע מה יותר טוב, אני משתעשה את זה. בסדר.